שלום שלום, נעים מאוד, אנחנו משפחת האצבעות. אמא, אבא, ילד, ילדה. אמא, אבא, ילד, ילדה. אנחנו משחקים, אנחנו משחקים, אנחנו משחקים במשחק הניחושים. היי, איזה כיף! מה זה יכול להיות? תראו את הרגליים, תראו את האוזניים. מי זה? מה זה? מה זה יכול להיות? של מי שתי העיניים? של מי הוא הזנב? אולי זו רכבת, אולי זה חתול, אולי זה ענב שיצא לטיול. הנה מפרס. מפרס לבן וגדול. הנה משות. מעניין למי יש משות כזה. הנה דגל. דגל אדום. מי זה? מה זה? סירה. זו גליה סירה. גליה סירה, את רוצה לשוק? גליה סירה, את רוצה לשוק באקווריום? גליה סירה, את רוצה לשוק באמבטיה? גליה סירה, את רוצה לשוק באגם? גליה סירה שטה באגם. מה קרה למים באגם? המים התייבשו ונעלמו. אוי, גליה סירה לא יכולה לשוט בלי מים. הנה עננים, מעניין על מה הם מסתודדים. תראו, העננים הורידו גשם. והאגם שוב התמלא במים. עכשיו גליה סירה יכולה לשוט באגם. הסירה באגם מפליגה, זה כל כך נעים לשוט על הגלים. גלי הסירה באגם מפליגה, זה כל כך נעים לשוט על הגלים. הדגל נע מצד לצד, זה כל כך כל כך נחמד. לשוט כאן באגם עם גלי הסירה. הנה דג מימין, הנה דג משמאל, הנה דג קטן, הנה דג גדול. גלי הסירה את המפרס מנחה, ואנו כאן התשתים בשמחה. גלי הסירה את המפרס מנחה, ואנו כאן התשתים בשמחה. ואנו כאן התשתים בשמחה. ואנו
ואנו כאן יקשתים בשמחה. איזה כיף ששיחקנו במשחק הניחושים, בואו שוב לשחק איתנו בפעם הבאה בתוכנית שלנו. להתראות.